כשהיא נמצאת בכושר מצוין, עירכה מכבי כישרונות חדרה את הפועל עירוני פתח תקווה, שנמצא לה בכושר הכי גרוע בליגה, בהתחשב במחזורים האחרונים. חדרה ניסתה להשיג שער מהיר, הכדור הגיע לאפרת בן הארון שבועטת, אבל מפציצה דווקא את המשקוף. עדיין חדרה, הפעם ניסיון של סשנה קמבל, אבל שוב המשקוף מונע מחדרה לעלות ליתרון. דווקא פתח תקווה הצליחה למצוא את הרשת ראשונה, הכדור הגיע ללאולה גאו שבועטת מתוך הרחבה, סוף סוף שער לפתח תקווה. לאוגאו עם השער, טעות בהגנה של חדרה והניגרית של פתח תקווה עם שער חשוב, מבחינת הקבוצה שלה. מחצית שנייה, חדרה מצאה את השוויון הרבה בזכות המשחק הקבוצתי שלה. כדור מגיע לחני נאסר, דקה בתוך המחצית, והיא לא מפספסת. אחת אחת, חדרה ממהרת לאסוף את הכדור כדי להמשיך לשחק. שער של נאסר. המקומיות לחצו על הגב, סשנה קמבל עם עוד ניסיון ושוב היא פוגשת את המשקוף. כמה חוסר מזל. דקה 67, שימו לב לבישול של דוברת בנדל שפשוט מניחה את הכדור על הראש של לביאה ון אברקרק שנמצאת פשוט לבד. 2-1 ומהפך. שיתוף הפעולה של הצמד לביאה ובנדל מניב תוצאות בהתקפה של חדרה. בישול נהדר של בנדל, כל מה שנשאר לאברקרק זה להכניס את הכדור לרשת. דקה 73 וזה כבר השלישי של חדרה. פעם קמבל לא מוצאת את המשקוף, אלא את השער, יכולת אישית מצוינת שלה, 3-1. שימו לב לטכניקה, לשליטה בכדור, יופי של שער. בסיום ניצחון 3-1 לחדרה על פתח תקווה, לה יש הרבה עבודה לעשות כדי להישאר בליגה. חדרה תנסה לקרוא תיגר על תואר האליפות. אני מאוד אופטימי, גם יצא לי לדבר עם הבנות קצת בסיום המשחק, והם בראש מורם, משחק קודם נגד חדרה נגמר 5-0, והיום הוכחנו 3-1 ושאנחנו מובילים, אז כנראה שהכל יכול להיות. פלייאוף תחתון זה פלייאוף תחתון, זה מלחמות עולם כל משחק. זה לשחק חזק נגד הקבוצות שפחות או יותר ברמה שלך ולא קבוצות של שחקניות 3 דרגות מעליך לפעמים גם. אני בטוח, אין לי שום ספק שאם נמשיך ונראה ככה, אנחנו נשאר בליגה. ירדנו בפיגור של 1-0 למחצית כנגד כל מה שקרה במגרש. אבל במחצית אמרתי לבנות, אנחנו לא בלחץ. תמשיכו לעשות את הדברים, הם יבואו, המצבים יגיעו, נהיה מרוכזים, נפקיע את הראשון, יבוא השני, יבוא השלישי. חבל שלא המשכתי להגיד יבוא הרביעי או החמישי, אבל בסדר, בסך הכל צריך לדעת לקחת נקודות גם במשחקים כאלה שאתה לא באמת תווכה. אני חושב שמחצית שנייה היינו יותר טובים, עשינו גם קצת שינוי פנימי במבנה, במערך. זהו, ממשיכים הלאה.